שלום, והיום בפודקאסט על המשמעות, אני תמיר דורטל, נפגשתי עם חיים בן פסח, תלמידו של הרב מאיר כהנה, ומי שיחליף אותו לפני שנרצח בליגה להגנה יהודית. חיים בן פסח דיבר איתנו גם על האידיאולוגיה של הרב כהנה, וגם על כל מה שקשור למאבק לשחרור יהדות ברית המועצות, ועל התקופה שישב בכלא האמריקאי, וגם מה הוא חושב על בן גביר, ואם בן גביר הוא אכן כהניסט, כפי שאומרים. על כל זאת ועוד, האזנה נעימה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי. שלום, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? בסדר. אתה היית מהמובילים, המנהיגים של הליגה להגנה יהודית שהקים הרב כהנה, השם יקום דמו, ובשיחה זו הייתי רוצה דווקא שנדבר פחות על הליגה ופחות על הפעילות הבאמת מופלאה שעשה הרב כהנה בארצות הברית, בעיקר כדי להפעיל לחץ על הקומוניסטים לשחרר את יהדות ארצות הברית, את יהדות ברית המועצות, מה שנקרא Let My People Go, ולדבר יותר באמת על התורה של הרב כהנה. אנחנו גם בתקופת בחירות וגם בתקופה מאוד מיוחדת מבחינת תורה של הרב כהנה, שאני חושב שהרבה אנשים מתעניינים במה היה לו לומר ובמי ממשיכי דרכו בארץ. לאחרונה ממש היה לנו איזשהו ויכוח פומבי בין מיכאל בן ארי וברוך מרזל לבין איתמר בן גביר, והייתי רוצה באמת להבין מעבר למי מי צדק ומי באמת ממשיכי תורתו של הרב כהנה. דבר ראשון, באמת לשאול מהי התורה של הרב כהנה. הוא בעצם היה רב, הוא דיבר בשם התורה, וחושב שכל רב שמדבר בשם התורה בסוף צריך להוכיח את הקשר בין הדברים שהוא מאמין בהם והאינטואיציות שלו והלימוד תורה שלו לבין באמת מה אותנטית התורה אומרת לנו. אני הקשבתי לכמה פודקאסטים שערכו איתך, ומי שרוצה באמת להקשיב לכל העניין האקטיביסטי, כל מה שקשור לליגה להגנה יהודית, אז יש פודקאסט נהדר שעשית באים אליה פרופסורים, ועשית פודקאסט נפלא עם משה מי, אנחנו מדברים פודקאסט, ועוד כמה פודקאסטים, פשוט תרשמו את השם חיים בן פסח ותמצאו את כולם. אנחנו פשוט לא נחזור על הדברים, כי נערכו רעיונות באמת מקיפים וטובים. ובאמת לשאלה הראשונה, מה הייתה תורתו של הרב כהנה, שאתה מתלמידיו? הרב כהנה כמובן היה תלמיד חכם, והוא היה יהודי אמוני, והוא האמין באמונה שלמה בתורה ובקדוש ברוך הוא, וזה היה המדריך שלו בחיים שלו. הוא אמר שאנחנו נמצאים בתקופת הגאולה. מאז הקמתה של המדינה יש לנו תקופת גאולה, וחייבים לשחרר את ארץ ישראל השלמה, חייבים להוציא מישראל את האויבים של העם היהודי, ושזה קידוש השם כשאנחנו עושים את זה, וחייבים ליצור מדינה יהודית אמיתית. והיה לו מצע ותוכניות שהוא הציע כדי להשיג את כל הדברים האלה. לדעתי התוכנית שלו הייתה מאוד מציאותית, ואילו לא היו פוסלים אותו, אני חושב שהוא היה מצליח בסוף לבצע מה שהוא רצה לעשות. לאדם מהשורה, הדברים שאמרת נשמעים כמו פוליטיקה. מה זה שונה מפוליטיקה? סתם פוליטיקה, אתה יודע, מעשית, רגילה, בלי שום קשר לתורת ישראל. קודם כל, פוליטיקה, כמו כל דבר בחיים, זה חלק מהתורה. התורה זה הכל בעולם הזה ובחיים. יש הבדל, אבל בין מה שאנחנו מגדירים כפוליטיקה עכשיו, כי פוליטיקה עכשיו, בשבילי לפחות, זה פוליטיקאים בדרך כלל אופורטוניסטים, בלי עקרונות, שרוצים לקדם את הקריירה שלהם. זה, לדעתי, אני לא מתרשם מהפוליטיקאים בדור הזה. ואני חושב שמה שרב כהנה רצה לעשות, זו תוכנית מאוד פרקטית. הוא רצה, למשל, לחנך את הילדים בארץ ישראל עם חינוך יהודי. איך לעשות את זה? איך לעשות את זה כשיש לנו רוב
לא דתי, מה עושים. אז הוא הציע שצריך להיות, צריך להיות בחינוך היהודי, בחינוך בארץ ישראל בכלל, לפחות קורס אחד כל שנה בבית ספר על היהדות, והמורה או המורה, מורה או מורה, לא משנה, המורה חייב להיות יהודי מאמין, כי הוא האמין שאם הילדים בישראל והיהודים בישראל ידעו מה זו יהדות אמיתית, שהם בסוף היו רוצים לחזור בתשובה. אבל הוא לא רצה לכפות את זה על העם בארץ, זה לא היה מציאותי לכפות את זה, שוב כשאין לנו רוב דתי, אבל הוא כן חשב שהיופי וההיגיון ביהדות, שזה משהו שכן בסוף היה מושך את עם ישראל. אנחנו רואים אגב עכשיו שרוב התינוקות שנולדים בישראל באים ממשפחות דתיות. אנחנו רואים שאולי חצי מהילדים בישראל עכשיו מבתים דתיים. אנחנו רואים את העתיד, זה כן יהיה עתיד יותר יהודי בשביל מדינת ישראל. אז אני רוצה קצת למקד, כי באמת גם הדברים שאתה אומר עכשיו הם נשמעים כמו, אתה יודע, מצע בחירות של סתם של כל מפלגה, זאת חושבת שצריך יותר יהדות, זאת פחות יהדות. באמת השאלה שלי היא על התורה שלו. מדובר ברב שכתב על מאות או אלפי מאמרים, חלקם הגדול פוליטיים, אבל חלקם תורניים נטו. הרב כהן היה רב קהילה, הוא כתב את פירוש המכבי על התורה, הוא כתב ספר שיצא אחרי מותו, שנקרא אור הרעיון, שהוא פרשנות, אתה יודע, תורנית קלאסית. והשאלה בעצם המרכזית היא, במה שונה תורתו של הרב כהן מתורתו, נגיד תורת בית המדרש של ישיבת הר עציון, או של ישיבת הר המור, או של הרב מרדכי אליהו. אני קצת רוצה להסביר לאנשים שבחיים לא פתחו ספר של הרב כהנא, שיבינו בכלל באיזה סוג של רב מדובר, על איזה דברים הוא דיבר. היה לו המון דיבייטים מרתקים, שאני נחשפתי אליהם לפני באמת עשרות שנים, כשהייתי בן 18, אני חושב פעם ראשונה שמעתי כהניסטים וכהנא וזה, אמרתי בוא נפתח יוטיוב, נראה מה קיים. סך הכל, מדובר ברב אמריקאי שהרבה להתראיין, הרבה לעשות דיבייטים בסגנון שממש לא מצוי בארץ והרבה יותר מצוי באמריקה, והוא התמודד בכבוד, נראה לי מאוד מרשים, מול אחד הליטיגטורים הכי גדולים בארצות הברית, מול עורך הדין שבאמת היה בראש הפקולטה של הרווארד במשך המון שנים, שכחתי הרגע את שמו, אלן דרשוויץ. בדיוק, אלן דרשוויץ, הוא עשה איתו דיבייט, ובעיניים שלי אז כבחור חילוני שלא הבין כלום בתורה, לא הבנתי הרבה בפוליטיקה, בעיניי הטיעונים של הרב כהנא נשמעו לי באוזניים חילוניות יותר אותנטיים. אני הייתי שמח פשוט אם תספר קצת על התורה שלו, כדי שנוכל להכיר אותה למי שלא פתח ספר ואולי הוא רוצה לפתוח, כי כל הספרים באינטרנט אפילו לא צריך לקנות אותם. בסדר, שאלה מצוינת, והתשובה היא קודם כל הבסיס תמיד היה אהבת ישראל, והוא אמר שיש לנו סכנות קיומיות שעומדות בפני עם ישראל. אחת מהסכנות היא מיליוני ערבים בארץ ישראל שמאמינים שאנחנו גזלנים, אנחנו גנבים פה, זו לא המדינה שלנו, וזה חילול השם לפי התורה של הרב כהנא, להשאיר מיליוני אויבים בארץ ישראל, וזה גם, זה גם שוב סכנה קיומית. הוא הציע תוכנית של עידוד הגירה ערבית המונית מארץ ישראל תמורת פיצויים. הרב כהנא ידע שרוב הערבים רוצים לעזוב, שהם עם של נוודים, שהם לא שמחים בארץ ישראל, שהם יודעים שהיהודים עכשיו השליטים בארץ ישראל, והם היו מעדיפים לחיות
במדינות אחרות, כמו ארצות הברית, מדינות אירופה, או אפילו מדינות כמו סעודיה ועוד מדינות, הם יכולים לחיות טוב מאוד שם. והוא ידע שהם רוצים את זה. הוא ב-1973 למניינם שלח מכתב ל-1500 ערבים בתוך הקו הירוק, והוא אמר להם שהוא רוצה לעודד אותם, הוא רוצה להציע להם להגר למדינה מערבית. שליש מהערבים שקיבלו את המכתב שלו ענו לו ואמרו הם מעוניינים לעשות את זה. וצריך להבין שזה מסוכן בשביל ערבי להודות שהוא רוצה להגר. זה באמת סיכון בשבילו לעשות את זה, כי קוראים לו בוגד והם עלולים להרוג אותו. למרות זאת, שליש ענו לרב כהנה ואמרו, אנחנו כן רוצים לעזוב. אז זה ברור שהרב כהנה צדק, שהמון ערבים רוצים לעזוב. אגב, אני אולי נדבר על זה אחר כך, אם יהיה לנו זמן. אני בארצות הברית, אני בגלות הארורה, לא כי אני רוצה להיות פה, הם לא נותנים לי לעלות לארץ, בגלל העבודה שלי עם הרב כהנה. 26 שנים כבר אני מסורב עלייה. אבל אפילו פה בניו יורק, יש לי שכנים ערבים. ואני גיליתי שהשכנים הערבים שלי מארץ ישראל, שקרובי המשפחה שלהם, יש להם בעיות לעלות לארצות הברית, או לעלות, סליחה, לרדת. אולי בשביל הערבים זה באמת לעלות לארצות הברית. כן, בשבילם אולי. אז אני גיליתי הייתה משפחה מאום אל-פחם, והם אמרו לי שהם לא יכולים, הם לא יכולים להביא את קרובי המשפחה פה, אז אני התחלתי פה, במקרים בודדים, כי אני לא יכול לעשות יותר מזה, אבל אני התחלתי להתקשר לסנטורים בשבילם, לחברי קונגרס, שלחתי אימיילים, ניהלתי שיחות טלפון בשבילם, ואני עד עכשיו אני הבאתי יותר מ-30 ערבים מארץ ישראל לניו יורק, וזה בלי פיצויים, וזה בעצמי עשיתי את זה, וזה מטול כרם, מחאן יונס, מאום אל-פחם, הם רוצים לעזוב, והרב כהנה אמר שצריך לעשות את זה, כשהוא אמר את זה מיד, בהיסטריה, כולם תקפו אותו ואמרו, איזה גזן, מה פתאום, צריך דו-קיום, צריך לחיות עם מיליוני ערבים. אגב, לא אומרים שצריך דו-קיום כשיהודים רוצים לחיות ביהודה ושומרון. אז זה בסדר אם אין שום יהודי ביהודה ושומרון, או אם אין שום יהודי בירדן או בסעודיה, זה בסדר גמור. אבל בארץ ישראל, כדי להוכיח איזה נאורים אנחנו צריכים לחיות עם מיליוני ערבים. הרב כהנה אמר שלא צריך לעשות את זה, זה אסור לעשות את זה, וצריך לעודד אותם להגר. וזו הייתה חלק מהתוכנית שלו, וזה כן עורר הרבה התנגדות, כולל מרבנים, שאני חושב פחדו מתגובות אומות העולם, והם לא רצו לעשות את זה, אבל לדעתי, מה שהרב כהנה אמר מאוד פרקטי, וניתן לשכנע את רוב הערבים לעזוב את ארץ ישראל, למה לא לעשות את זה? זה מה שהרב כהנה שאל, זה מה שאני שואל, וזה דבר אחד שהבדיל אותו ממנהיגים אחרים. תראה, אנחנו שוב מדברים על פוליטיקה, נקרא לזה, כי אני חושב שאין הרבה רבנים שרוצים באופן אקטיבי שערבים יהיו פה בארץ ישראל. זה לא איזה אידיאל גדול, לא של התורה, ולא של רבנים אחרים, ולא של הרב כאן. זאת אומרת, זה משהו שאפשר להגיד, מקיר לקיר, כולם מסכימים על זה שההימצאות של ערבים פה, וגם בן גוריון, אני חושב, היה מסכים על זה. זה הכרח בל יגונה, בגלל שב-48 לא עשינו העברת אוכלוסיות והחלטנו לכבוש את השטח על יושביו. אז זה מה שקרה. דרך אגב, בשנת 1945, 1946, 7, 8,
ביבשת הנאורה, במרכאות כפולות אירופה, ביצעו העברות אוכלוסייה כדי ליצור מדינות לאום הומוגניות. הבינו שאם הגרמנים המשיכו להיות בסודטים, אז יהיה כל הזמן מתחים, אז העבירו את הגרמנים לתחומי גרמניה. הבינו שאם יהיו איטלקים בצרפת וצרפתים באיטליה, אז יהיו מתחים, אז עשו את העברות האלה. העברות אוכלוסייה גדולות פי כמה מאשר 100-200 אלף ערבים שישבו כאן במלחמת העצמאות, וזה לא עכשיו זה להסתמך על איזשהו תקדים מפעם, אלא אני מתכוון שבן גוריון ב-48 יכל להגיד להם, אתם עכשיו בתהליך של העברת אוכלוסייה, ואפשר היה לעשות את זה. מי שלא עשינו את זה ונתנו להם זכויות מלאות, אז באמת ההצעה היחידה שנשארת על השולחן, שמשנה קצת את הסטטוס קוו, זאת ההצעה באמת של הרב כהנא, של לא גירוש, לא טרנספר, אלא מעבר מרצון, מעבר עידוד הגירה, הסכם כזה או אחר בינלאומי עם ארצות הברית. אבל הדבר המצער בדברים שאתה אומר, בעיניי זה שרוב היהודים גם, או חלק גדול מהיהודים, היו שמחים גם להגיר לארצות הברית אם היה להם גרין קארד. זאת אומרת, זה לא רק הערבים שרוצים להגיר, אלא גם הרבה מאוד יהודים רוצים להגיר, ומדינת ישראל היא, כפי שנאמר כבר בתורה, ארץ אוכלת יושביה, במובן הזה של הרבה מאוד רגולציה ו... כלכלה לא מספיק חופשית, הרבה מאוד מיסים, ולא עוזבים את האדם, אתה יודע, לחיות את חייו באופן חופשי. ודבר נוסף שאני רוצה להתייחס מהדברים שאמרת, זה שכולם אומרים שהרב כאן היה גזען. אז אני אשמח אם תוכל להגן על הטיעון מדוע הוא לא גזען. הרי מדובר בו בסופו של דבר, במי שתורתו לפחות מדברת על הפרש מאוד משמעותי בין ישראל לעמים. דרך אגב, ממש כמו מסכת יומא, ממש כמו... מסכת עבודה זרה, ממש כמו רבי יהודה לוי, שמדבר על ממש דם שונה שיש לישראל ולעמים, שישראל הוא ממש זן עליון של אדם על פני העמים. העמים הם אדם, ויש מעל הדרגה הזאת דרגה של יהודי. אז אני חושב שהרב כאן היה מסכים עם כל מילה של רבי יהודה לוי, ויש שמפרשים את התורה של רבי יהודה לוי כגזענות פר אקסלנס. אני חושב שקודם כל לגבי גזענות, הרב כהנא לא היה גזען, כי לא היה אכפת לו מה צבע אורו של ערבי או כל אדם אחר. מה שהיה אכפת לו זה אם זה איום על יהודים. אם הם שונאים את היהודים, אז יש לו בעיה. יש לנו מצב שיש לנו עם שכן עוין ליהודים, וזו הייתה הבעיה. אגב, אני לא בטוח, אני חושב שהקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה שיש לנו שכנים עוינים. כאילו היו לנו שוודים פה, הייתה התבוללות בוערת כמו בארצות הברית. אז הקדוש ברוך הוא נתן, הוא עשה לנו טובה. אבל יחד עם זה, זה כן מהווה סכנה. ושוב, המבחן של הרב כהנא, מה שהיה חשוב לו זה אם זה טוב לעם ישראל או רע לעם ישראל. הרב כהנא לא היה נגד ערבי בגלל הגזע שלו. אבל כשיש דת האסלאם שאומרת שכל העולם חייבת להיות תחת שלטון מוסלמי, ושיש רק שני אזורים בעולם, דר אל אסלאם ודר אל חרב, כל המקומות בעולם תחת השליטה המוסלמית זה דר אל אסלאם. כל המקומות לא תחת שליטה מוסלמית זה דר אל חרב. זה מקום של מלחמה, של ג'יהד, וצריך לכבוש את זה לאללה. כשיש אנשים שמאמינים במשהו כזה, זה משהו שמסכן את היהודים. ובגלל זה הרב כהנא רצה לפתור את הבעיה הזאת. אני מסכים איתך, אגב. שזה לא שרבנים פה, או אפילו שמאלנים, אני לא חושב שהם באמת רוצים שערבים יהיו פה, אפילו שמאלנים. אבל למה שום דבר לא קורה בעניין הזה? למה שום דבר לא זז? אפילו היו סקרים שהראו שרוב היהודים היו מעדיפים שערבים היו מהגרים. אבל אף אחד לא מציע תוכנית מציאותית לעשות את זה, חוץ מהרב כהנא, וזו הייתה הבעיה.
אז באמת בואו נעבור רגע באמת לאיזשהו ספר ממש מרשים מהבחינה הזאת של היכרות עם כתבים של פילוסופים פוליטיים שקראתי, שכתב הרב כהנה. הספר נקרא מהפכה ומשאל עם. הספר, שוב, כמו שאני אומר, זמין באינטרנט, אפשר לקרוא אותו ממש כמו שאנחנו עושים עכשיו, ואפשר גם ממש להכיר את הפרק השמיני שאנחנו עכשיו מעיינים בו, שהוא מבוא בעיניי נהדר לפילוסופיה פוליטית של האמנה החברתית על פי ג'ון לוק, והצדקה גם למהפכה הצרפתית, המהפכה האמריקאית, המהפכה המעוללת, והייתי שמח שניגע כאן בכמה קטעים. בעצם הטיעון המרכזי של הרב כהנה הוא הטיעון הבא, מכיוון ופסלתם אותי, ואי אפשר לפסול מישהו לבחירות לכנסת שיש לו כל כך הרבה מנדטים, הסקרים הראו על 12 מנדטים, פחות או יותר, אני לא זוכר בדיוק את הסקרים של אותה תקופה, אבל הראו על התחזקות משמעותית מחבר כנסת אחד להרבה יותר, ואז באו המפלגות האחרות ובגץ ופסלו אותו, והוא אומר שעל פי הדמוקרטיה בעצמה, כלומר גם על פי הדמוקרטיה ולא רק על פי התורה, ועל פי האבות המייסדים בכלל של המחשבה הפוליטית המודרנית של האמנה החברתית, לא ניתן לפסול מישהו מריציו על הבחירות, ואם פוסלים, אז יש זכות למהפכה אלימה ממש כנגד השלטון, כי השלטון מאבד את התוקף שלו. דרך אגב, כמובן הרב כהנה לא ביצע בסופו של דבר את המהפכה הזאת, לא ביצע פעולות אלימות מעבר להפגנות ככה סוערות, אבל לא הרים נשק או משהו בסגנון הזה, או לא ארגן קבוצות שיעלו לכנסת או על בית המשפט העליון, והחליט להמשיך לשכנע על ידי העת המושחז שלו. אז אני רוצה רגע באמת להקריא כאן כמה קטעים מתוך הספר. הוא אומר את הדבר הבא: כעת עלה צורך להצדיק באופן פילוסופי ורעיוני את האירועים הסוערים והמהפכנים של אותן שנות מערבולת והתקוממות, זעזועים ומרידות נגד השלטון. מי שהיה לפילוסוף העליון של האדם המודרני המערבי, הדמוקרט הליברל, הוא הפילוסוף ג'ון לוק, שבדבריו הצדיק את המהפכה המעוללת. ואולם הוא נועד להיות יותר מכך. הטיעונים שאלה היו לנכסי צון ברזל היסטוריים, וכל מהפכן מזמנו ואילך עשה בהם שימוש. דרך אגב, גם האבות המייסדים האמריקאים עשו בהם שימוש, ובאמת הם מרדו כנגד השלטון האנגלי. וג'ון לוק כותב, ביחס לממשלות, כוחן משועבד, אף כאשר מותחים אותו לקצה גבולו, לטובת הציבור והחברה. זהו כוח שאין בו כל תכלית מלבד שימור, ועל כן לעולם הן לא יהיו זכאות להרוס, לשעבד ולרושש במזיד את נתיניהן. הטיעון של ג'ון לוק, אם אני צריך לסכם אותו, כי באמת הספר פה הוא נפלא, והוא מצטט את ג'ון לוק פה בעריכות, במיוחד בפרק הזה, שהוא פרק בעיניי שהוא המבוא הכי טוב לספר על הממשל המדיני של ג'ון לוק, שהוא גם ספר מומלץ כמובן. והטיעון אומר את הדבר הבא: היינו במצב הטבע, מצב הטבע הוא רע, כי כל אחד שולח יד באחיו, ולכן אנחנו רוצים איזה סוג של מישהו שיהיה לו מונופול על הכוח, ורק הוא יפעיל את הכוח, וזה נקרא הממשלה. אבל הממשלה אין לה כוח בלתי מוגבל. ברגע שהיא מפרה את ההצדקה שלה, ופועלת נגד האזרחים, ופועלת נגד האופן הדמוקרטי שבו דברים אמורים להתנהל, נגד זכויות האדם, אז בעצם לאדם הפרטי, וגם לקבוצות, מותר להתקומם כנגד השלטון ולהפיל אותו, כי בעצם המצב הזה שבו השלטון פוגע באזרחים הוא גרוע ממצב הטבע, וצריך לכונן שלטון חדש או לחזור למצב הטבע. כן, אני כל כך שמח שאתה מצטט את זה, כי זה באמת מראה שמורי ורבי הרב כהנה זצ"ל לא רק היה תלמיד חכם, הוא היה גאון שהבין אפילו את ההיסטוריה של אומות העולם, והיסטוריה אמריקאית, היסטוריה בריטית ואירופאית, וזה כן כלל ברור בדמוקרטיה, שאם מונים מהעם לבחור את הנציגים שלהם, יש לעם את הזכות למרוד. והרב כהנה הוא לא קרא למרד אלים, הוא לא עשה את זה, אבל לפי המקורות שאתה מצטט, זה היה לגיטימי לעשות זאת במקרה כזה. אגב, הנה, בוא נראה את הציטוט באמת הכי חשוב, של ג'ון לוק, שוב, לא הרב כהנה, לא כהניזם, אלא באמת דמוקרטיה 101 למתחילים. העם פטור מציאות כאשר נעשים ניסיונות בלתי חוקיים ליטול את חירותו או רכושו, מכריז לוק.
הבה נצרוב את המילים האלה בזיכרוננו בשעה שאנו ממהרים, מהרהרים, במצב המתרחש בתוך תוכי ישראל. ושוב, אל לנו לשכוח לעולם, כי חירות ורכוש הם בראש ובראשונה, החירות לחיות בביטחון, בלא פחד. הרב כהנא גם דיבר, כמובן, על מצב באמת שבו יש טרור, טרור ערבי, שמנסה להרוג כל יהודי באשר הוא יהודי, ממש כמו בתקופות אפלות במאה ה-20 במרכז אירופה, רק נרמוז, לא נגיד, ובאמת לאזרח הפשוט יש דבר ראשון את הזכות להגנה עצמית, להתגונן, אבל גם יש לו באמת את הזכות, לפי ג'ון לוק, לא לפי קאנה, באמת לעשות גם פעולות יזומות ולצאת במתקפה כנגד דברים כאלה ואחרים, וזה אנחנו כבר יודעים שבאמת חלק מחסידי הרב קאנה כן פעלו בזמנו, היום כבר כמעט ולא פועלים, אתה פעיל מאוד בנוער הגבעות, נדבר על זה בהמשך, בפעולות אופנסיביות בתקופתו של טרור נגד, נגד הערבים, ויוזמה של פעולות התקפיות, ולא רק כמובן הגנה עצמית, שזה כמובן מותר גם על פי שופטי בית המשפט העליון שלנו, וכמובן גם על פי הרב קאנה, וכמובן גם על פי התורה. אבל התורה מצווה אותנו גם, הבא להורגך, השכם להורגו, ואם הממשלה לא מבצעת את תפקידה, עלינו לבצע את תפקידנו, שוב לפי הרב כהנה, אני רק מצטט ורק מנסה להסביר את תורתו, ולא אומר דברים בשם עצמי. נכון מאוד, ואני חושב שזה מראה שלצערי, העם שלנו מטורף. אני אוהב את עם ישראל, אני אוהב את היהודים, אבל הם מטורפים. הם אנשים כל כך חכמים במדע, בספרות, בתרופות, במחקר, עם כל כך גאוני בכל התחומים, אבל בהישרדות אין עם יותר טיפש מהיהודים לדעתי. ואיזה נס שהעם הזה דווקא שרד אלפי שנים למרות הטיפשות הזאת, זה נס, והרב כהנא הרבה פעמים היה אומר לנו את זה. אז אם הרב כהנא, נניח שלא היו פוסלים את הרב כהנא, והוא בסוף היה נבחר כראש ממשלת ישראל, איזו ישראל הייתה לנו אם הרב כהנא היה ראש ממשלה? מה היה קורה בישראל? קודם כל, הרוב המכריע של הערבים היו בחוץ. כמעט כולם בסוף היו בחוץ. אני חושב שזה היה, זה בעצמו היה גן עדן. וגם כן, היה לנו שוק חופשי לגמרי בכלכלה, וזאת אומרת הרבה פחות רגולציות, בירוקרטיה, מיסים, הרבה פחות. אז ישראל הייתה הופכת למעצמה טכנולוגית למדינה, בגלל שכל יהודי, ישראל הייתה מובילה בעולם, למרות שהיא מדינה קטנה, היא הייתה מובילה בהרבה תחומים. וגם כן, היה ביטחון בישראל, וחיילים בישראל היו יודעים שהם חלק מצבא יהודי אמיתי, וילדים בישראל היו מקבלים חינוך יהודי אמיתי, ואני חושב שישראל הייתה גן עדן אם הרב כהנא היה ראש ממשלת ישראל, ממש גן עדן. מי אתה חושב צודק בוויכוח בין איתמר בן גביר לבין מיכאל בן ארי וברוך מרזל? מי באמת מייצג יותר נכון את תורתו של הרב כהנא? ואני רוצה לשאול את זה לא בהקשר של מי ילך עם נתניהו ומי לא ילך עם נתניהו, שזה כבר, אתה יודע, שיקולים של ריאל פוליטיק, של התנהלות, של היתרונות שבלהיות בקואליציה מול החסרונות שבלהיות בקואליציה, אלא מי יותר טוב מבטא את התורה של הרב כהנא באמירות שלו, בהתנהלות שלו, ופחות בשיקולים של המשחק הפוליטי בפועל, כי באמת מיכאל בן ארי וברוך מרזל נפסלו, אז הם כבר לא במשחק הפוליטי בכלל, והם יכולים להרשות לעצמם, ממש כמוני, להיות טהרנים, והם לא חלק מאיזה שהם, אתה יודע, משחקים של תן וכך. אני לא חושב שיש מחלוקת לגבי התשובה לשאלה הזאת, כי איתמר בן גביר מודה שהוא לא מסכים עם הרב כהנא והמצע שלו, הוא אמר שהוא השתנה, ומה שהוא אומר, למשל, הרב כהנא אמר אין דו קיום
עם מיליוני ערבים שפשוט חושבים שאנחנו גנבים ורוצים להחליף את המדינה היהודית במדינה ערבית מוסלמית. הרב כאן אמר, אין דו-קיום עם אוכלוסייה כזאת. ובן גביר אומר, יש דו-קיום. בן גביר אמר, למשל, ראיון בערוץ הערבי, ואני מצטט, רוב הערבים נאמנים למדינה, סוף ציטוט. הוא גם אמר, ואני מצטט, הערבים אוהבים את המדינה, סוף ציטוט. ולא רק זה, הוא אמר בבית ספר התיכון בליך, שאני אוהב מיעוטים, זאת אומרת, הוא אומר שגם הוא אוהב את הערבים, הערבים אוהבים אותנו והוא אוהב אותם, והם נאמנים למדינה, ברור שזה לא כהניזם, וברור שהרב כהנא לא היה אומר דבר כזה, אני חושב שזה פשוט, אפילו שמאלנים, אני לא שומע שמאלנים שאומרים אנחנו אוהבים את הערבים, ואנחנו, אני חושב שהוא עבר כבר את כל הקווים האדומים כשהוא אמר את זה, אז אני כן מסכים עם ברוך מרזל, מיכאל בן ארי, נועם פדרמן אגב גם אמר שהוא מתנגד למועמדותו של בן גביר. אנחנו הכהניסטים הוותיקים, אנחנו הכהניסטים שבאמת הכירו את הרב כהנא. נכון, והכהניסטים המקוריים, אני חושב שברור שאנחנו מתנגדים לבן גביר, כי אני חושב שמה שהוא עושה זה מסוכן מסיבה פשוטה. אני רואה אנשים, בני נוער למשל, שלא יודעים, באמת לא יודעים, ערבים, כן דו-קיום, לא דו-קיום, והם אומרים, אפילו בן גביר אומר לנו שהם נאמנים למדינה, אפילו בן גביר אומר לנו שהם אוהבים אותנו ואוהבים את המדינה, ממש. הערבים, כשהם מתעוררים כל בוקר במשולש או בגליל או בנגב, הם מיד שרים את ההמנון התקווה. זה מגוחך, ערבים לא נאמנים למדינה, חוץ מאולי קומץ קטן ביותר, ומה שבן גביר, שוב, אני חושב שזה מסוכן כשהוא עושה את זה, ובגלל זה אני חושב שהמועמדות שלו דווקא תופעה שלילית. והיא לא רע במיעוטו, זאת אומרת, אתה יודע, בסוף אנחנו בעולם של ריאל פוליטיק, עדיף להצביע לבן גביר, על פני להצביע למרץ, או שאתה אומר שניהם פסולים באותה מידה, ואולי עדיף לעשות אין בן דינו ולהצביע למרץ. אני, ברור שאני לא מציע להצביע למרץ, אבל אני, אגב, אם אני הייתי בארץ, אולי אני הייתי שם פתק לבן בקלפית, כי אין מפלגה שמייצגת אותי עכשיו. אבל כשיש מישהו שאומר שהוא ימני, היינו בסרט הזה כבר, עם אריק שרון, אנחנו ראינו, אני זוכר איך הרב כהנא ניסה לשכנע יהודים ששרון בסוף יבגוד בנו, וכולם אמרו, מה פתאום, אתה לא מבין את אריק, אתה לא מבין, הוא ימין קיצוני, הוא לא רק ימין, הוא ימין קיצוני, ממש קראו לו ימין קיצוני, ובסוף הוא מסר את כל סיני למצרים וגרש את היהודים בימין, וכמובן דרך אגב, הדברים שאתה אומר, מי שלא רוצה לסמוך על המילה שלך, אז הנה באמת יש את זה כאן אפילו בוויקיפדיה, אריאל שרון אמר שאסור לתת שטחים לעולם, ואז הוא הצביע בעד מסירת סיני למצרים. הוא לא אדם ישר, זאת אומרת באמת הרב כהנא אמר את הדברים האלה, התנבא לא רק על פינוי סיני, אלא גם על ההתנתקות, ועל ההתנתקות בצפון השומרון. זאת אומרת, באמת, הרב כהנא אמר את זה על הליכוד, והיה לו המון, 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 המון דיבייטים באמת מעולים עם חברי כנסת מהליכוד, בין בחדשות, בין בכנסת. אני חושב שאחד הדברים שאולי הכי מצערים אותי לראות בחומר הארכיוני שנשאר, זה שכשהרב כהנא עלה לנאום בכנסת, כל חברי הכנסת יצאו, מלבד הרב יוסף, הרב
שכחתי את שמו, שהיה בכנסת, שכחתי את שמו הפרטי, אחד הילדים של הרב עובדיה יוסף, הוא אמר, מדובר פה ברב, ומדובר פה במישהו שמדבר בשם התורה, אנחנו לא יוצאים, לא מבזים רב כשהוא מדבר, במיוחד שהוא לא אומר דברים שצריך להתרעם עליהם, או שצריך לנדות ולגנות. וכל חברי הכנסת, כל שאר חברי הכנסת, ובכל פעם שהוא עלה לדוכן, יצאו, ולעומת זאת כיום, אנחנו לא רואים אנשים יוצאים כשאחמד טיבי עולה לכנסת, או כשאחמד טיבי מנהל ישיבות. אפילו לא חברי כנסת מהימין של הימין יוצאים. דרך אגב, גם כשמיכאל בן ארי היה חבר כנסת, אני לא זוכר שהוא יצא בנאומים של חברי כנסת ערבים, והנידוי הזה הוא חד צדדי. זאת אומרת, היהודים, שוב, אני אומר לפי הרב כהנה, הניתוח הסוציולוגי שלו, יותר רוצים שהעולם יחבק אותם ויואב אותם, מאשר הם אוהבים את עצמם. ואולי באמת זה מה שחסר לנו בימינו, באמת האהבה העצמית, להגיד החיים שלי שווים, החיים של הילדים שלי שווים, החיים של החברים שלי שווים, ואני מעוניין יותר לדאוג להמשכיות של החיים שלי, מאשר לזה שמישהו בעולם בפרנקפורט יאהב אותי או יכבד אותי, או הרב כהנה דיבר על זה המון, הוא הרי נולד בדיוק בדור של אחרי השואה, ו עוד הציטוט שלו שמצאתי כאן בחיפוש מהיר זה, לעולם תמיד יש נטייה לאהוב יהודים לאחר כל שואה. זאת אומרת, כל פעם שיש שואה, כל פעם שיש ג'נוסייד נגד יהודים או פרעות, אז העולם פתאום מגלה רגישות, אבל כשעם ישראל רוצה להגן על עצמו, אז פתאום כולם מקפלים את כל הצרות האלה ואומרים לא, רק להגן על עצמו בצורה מידתית ודברים בסגנון הזה. נכון מאוד, והרב כהנה אמר גם כן, אני מעדיף מדינה יהודית שכל העולם שונא, על פני אושוויץ שכל העולם אוהב. וזו הייתה הגישה שלו. אני זוכר ויכוח מפורסם בשנות ה-80, כשהוא היה בכנסת, וזלזלו בו נורא כשהוא אמר, שאם אתם לא תקבלו כהנה, יום יבוא ואתם תקבלו את ערפאת. כשהוא אמר את זה בכנסת, כולם, כולל אריק שרון, זלזלו בו, אנחנו מקבלים את ערפאת, כי אז ערפאת זה היה היטלר, הם כמעט, אפילו בשמאל, השוו אותו להיטלר, והוא באמת, ערפאת אז באמת אמר שהוא רוצה לזרוק את היהודים לים, והוא רוצה לסיים את מלאכתו של היטלר, הוא דיבר ככה בימים האלה. אז כולם זלזלו בו, ושרון אמר אז, השמאל בישראל לא יקבל את ערפאת, זה לא נכון, השמאל בישראל לא יקבל אותו, לעולם לא. והרב כהנה אמר, אני לא דיברתי רק על השמאל, אתם בליכוד גם תקבלו אותו בסוף, אם אתם לא מקבלים את מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, בסוף אתם גם תקבלו את ערפאת. כמובן, זה קרה אחרי שהוא נרצח ב-1990, אבל רק 3 שנים אחרי זה התחלנו עם הסכמי אוסלו, וראינו עוד דבר שהרב כהנה אמר, שבסוף לצערנו התקשם. אז באמת בוא נעבור רגע לפעילות האקטיביסטית שלך היום. היום אתה נמצא בארצות הברית, בגלות הארורה כפי שקראת לגלות הזאת. שרי הפנים בישראל אחד אחרי השני מונעים ממך לעלות בגלל שהורשת בפעילות טרור כנגד מטרות סובייטיות שלא הרגו אף אחד, יש לומר, כנגד באמת המדיניות של הסובייטים בלא לשחרר את עם ישראל מהגלות שם ולתת להם לעלות לארץ ישראל או לתת להם לרדת למקומות אחרים. וכיום אתה עושה דברים אחרים בשביל נוער הגבעות, אני אשמח לשמוע. כן, אני חושב שיש לנו איום קיומי עכשיו ביהודה ושומרון דווקא. כי אם תקום מדינה פלסטינית עצמאית, חס וחלילה, ישראל תהיה בגבולות של רק 10 קילומטרים. מה שנקרא, מקלקיליה ועד הים. מקלקיליה עד כפר סבא, ומי שיסתכל בגוגל מאפס יראה כמה זה קרוב, אפשר לעשות אפילו לבדוק מסלול הליכה
מקלקיליה ועד חוף כפר סבא, לראות כמה זמן זה לוקח. בהליכה זה לא לוקח יותר מאשר שעה, שעה וחצי, הליכה של שבת כזאת נחמדה. נכון מאוד. וגם כן, אנחנו, קודם כל, אנחנו כבר ראינו מה קרה כשגירשנו את היהודים בגוש קטיף, ראינו מה קרה לסתרות. כל מדינת ישראל תהפוך לסתרות, אם תהיה מדינה פלסטינית עצמאית. המחבלים יהיו קילומטר מנתב"ג. זה יהיה ממש התאבדותי ליצור מדינה פלסטינית. אבל מדינה פלסטינית, הם בונים מדינה פלסטינית עצמאית כבר עכשיו. אגב, כשאני אומר מדינה פלסטינית, צריך לציין תמיד, אין עם פלסטיני ואין פלסטין. כל זה שקר ובלוף, שאין שום בסיס בהיסטוריה לכל הבלוף הזה. מעולם לא היה עם פלסטיני, והערבים בעצמם, אגב, כשאני הייתי ילד, הם תמיד אמרו, אין עם פלסטיני, שזה המצאה של היהודים. הם תמיד דחו את השם הזה, כשאני הייתי ילד. בכל אופן, ואני בן 66 אגב, בכל אופן, מה שקורה עכשיו, יש בנייה ערבית קדחתנית בלתי חוקית ביהודה ושומרון, והם ממש כובשים את יהודה ושומרון. הם בונים אלפי מבנים בלתי חוקיים, בניינים, בתים, כבישים. זה ממש מדהים מה שקורה עכשיו. הם כבר שולטים על שטח A ושטח B, שזה 40% מיהודה ושומרון. שטח C זה 60% מיהודה ושומרון, וזה אמור להיות תחת שליטה ישראלית, צבאית וגם אזרחית, אפילו לפי הסכמי אוסלו הארורים. אבל הם כבר, הערבים כבר השתלטו. נגד הסכמי אוסלו, נגד אפילו בהפרה של הסכמי אוסלו, הם השתלטו באופן בלתי חוקי על יותר משליש משטח C, בגלל כל הבנייה הבלתי חוקית שלהם. שהם עושים, ואף אחד לא נוגע בכל הבנייה הזאת. אז למה יש מצב כזה? כי יש 500,000 יהודים ביהודה ושומרון, אבל הם גרים בגטאות שרק 2.5% מיהודה ושומרון. היהודים, מותר להם לגור רק ב-2.5% מיוש, מיהודה ושומרון. זאת אומרת, ניתן ליצור מדינה פלסטינית עצמאית, ניתן לעשות את המהלך ההתאבדותי הזה בלי לגעת ביישובים היהודים שם. וזה מה שקורה עכשיו. כי אסור ליהודים לצאת מ-2.5% מיהודה ושומרון שממשלות ישראל אמרו לנו שמותר ליהודים לגור בהם. אז נוער הגבעות הם היחידים שמסרבים לקבל את הכללים האנטישמיים האלה. הם מסרבים לקבל שבלב ליבה של ארצנו ביהודה ושומרון, שזה צריך להיות יודנריין. יודנריין זה המונח הנאצי. זאת אומרת, בלי יהודים, נקי מיהודים. זה אסור שיהיה מצב כזה. ונערי הגבעות כבר תפסו עשרות גבעות האסטרטגיות ביותר בכל רחבי יהודה ושומרון. והם בונים יישובים שם. ויש להם חקלאות ויש להם כל מיני דברים שהם בונים שם, אבל מה שחשוב, הם חותכים את הרצף הטריטוריאלי הערבי. הם מונים מהערבים לבנות רצף טריטוריאלי ביהודה ושומרון. בגלל זה, נערי הגבעות, גיבורי הגבעות, הם המכשול עכשיו להקמתה של מדינה פלסטינית. כשאויבינו רוצים לדרוש מאיתנו יהודה ושומרון, הדבר הראשון שהם דורשים זה להסיר את המאחזים. מה זה המאחזים? זה היישובים של נערי הגבעות. זה הדבר הראשון שהאיחוד האירופי, האום, האמריקאים, השמאל בישראל דורשים. כי הם מבינים שכשיש נערי גבעות, כשיש גיבורי הגבעות, אין בנייה ערבית בלתי חוקית, אין השתלטות ערבית כשהם נמצאים בשטח. אז הם התקווה שלנו, הם היחידים בשטח שעובדים עכשיו ופועלים עכשיו כדי להציל אותנו מהסיוט הזה. כולם אגב מדברים על הערבים בנגב, בגליל, בצפון, אף אחד לא מדבר על האיום הזה ביהודה ושומרון עכשיו.
זה ממש סיוט. אז אנחנו תומכים בנערי הגבעות. אם נערי הגבעות ינצחו, הם יצילו את מדינת ישראל ממעשה התאבדותי, מהקמתה של מדינה פלסטינית. אם הם לא יצליחו, חס וחלילה, אוי ואבוי לנו, כי אז כן תקום מדינה פלסטינית. אז אנחנו חייבים לתמוך בהם, אנחנו חייבים לעשות את הכל על מנת להעביר יותר ויותר יהודים אידיאליסטים כאלה לגבעות, ובמקום זאת, מה עושים? מחריבים את היישובים שלהם, מגרשים אותם, מתנכלים להם, זה נורא מה שקורה. עושים להם דברים שמעולם לא מעיזים לעשות אפילו לאויבינו הערבים הגרועים ביותר, אפילו משפחות של המחבלים, הם מרביצים ליהודיות בגבעות, הם מרביצים לילדים יהודים, דבר שהם לא היו מעיזים לעשות לערביות שנשואות למחבלים הערבים, הם לא היו עושים דבר כזה. זה ממש זוועה מה שקורה שם, והגיבורים האלה הם התקווה שלנו. אם הם לא היו שם, הערבים היו משתלטים על כל יהודה ושומרון, ושוב, כל מדינת ישראל הייתה כמו סתרות, חס וחלילה. אז לגבי באמת נוער גבוהות, אני חושב שאתה יודע, אומרים באנגלית, action speaks louder than words, מאוד כדאי לכל אחד שקצת אוהב את ארץ ישראל, ואולי קצת לא מפחד, לנסוע בכל המועד סוכות, הבא לנו טובה בקרוב, לטיול בשומרון, סתם תיסו, תראו באמת, אפילו תיסו ליישוב איתמר, שיושב בנקודה מאוד מאוד אסטרטגית, ליישוב איתמר יש שרוך ארוך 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 של גבעות שצמודות אליו, זה נקרא גבעות עולם, יש שם גם חוות מגניבות שאפשר לבקר בהם, החווה של אברי בגבעות עולם, ועוד כל מיני חוות, וסתם תראו איך אנשים חיים במובן הזה של תראו איזה מחירים הם מוכנים לשלם עבור הערכים שלהם, כי אני חושב ש... באמת מישהו שמוכן לחיות בסטנדרט חיים כל כך נמוך, הרבה פעמים בלי חשמל, בלי מים, לחיות כזה כמו באיזה עוקב בצבא ועם איזה גנרטור קטנצ'יק, הוא מראה בזה על איזושהי אמונה גדולה בצדקת הדרך, והרבה פעמים זה מאוד מעורר השראה לראות כמה אנשים מאמינים במשהו ואיזה מחירים הם מוכנים לשלם, וכמובן שיחה כזאת יכולה אולי להשפיע, לשכנע, לפתוח את הראש, אבל אני חושב שבאמת הביקור בשטח עצמו, ולראות איך אנשים חיים ועל מה הם מוכנים לוותר בשביל זה, יכולה להיות משהו הרבה הרבה יותר מרשים. האמת וגם המעשים שלך אפשר להסכים להם ואפשר לגנות אותם, אבל בסופו של דבר אתה שילמת מחיר כבד, אתה גם נמצא עכשיו בגלות, גם ישבת בכלא האמריקאי שהוא לא צחוק והוא לא כמו הכלא אצלנו, ולמזלך שרדת אותו שפוי ובלי יותר מדי התנכלויות מערבים ושחורים ששם נמצאים בכמויות יחסית גדולות, ואני חושב שרק על זה זה אמור לעורר אנשים לשאול את השאלה בעצם, מה גרם לך לעשות את זה? מה גרם לך באמת לשלם את המחירים? איזה אמונה בצדקת הדרך? ועל זה ניסינו לדבר ברעיון הזה, באמת מה הדרך או מה התורה שאתה מאמין בה, בשביל ככה קצת לחשף ולהכיר מישהו שבאמת שילם מחיר כבד, גם אם לא כל אחד מסכים עם כל הדברים שעשית. אז בזמן זאת תודה רבה, ואני מאוד שמח שדיברנו. אני מודה לך מאוד, ואנשים שרוצים לדעת איך לעזור לגיבורים בגבעות, הם יכולים לגלוש לאתר שלנו, הימין.org, הימין.org. אני מאוד מודה לך. תודה רבה. על המשמעות, פודקאסט פילוסופי פוליטי.